היי לך, מה שלומך? אני רוצה לשאול אותך משהו. מכירה את זה שאת מושכת את הערב וככה הוא נמשך ונמשך ונמשך ואת הולכת לישון נורא נורא מאוחר ואת כמה עייפה ובקושי מתפקדת? כן? אז ככה, כשהייתי יותר צעירה הייתי עושה את זה המון, את הדבר הזה. והיה איזשהו שלב, אפילו לא זוכרת באיזה שנה בדיוק, אני צריכה לבדוק ביומנים שלי, אבל הבנתי ואפילו החלטתי לתת לעצמי מתנה ליום הולדת. ממש ככה. כתבתי אז ביומן, אני זוכרת בדיוק את התובנה שהייתה לי, שכמתת יום הולדת אני מעניקה לעצמי שעות שינה מסודרות. כי חייבים אותם כדי לתפקד, פשוט חייבים אותם בלי לישון כמו שצריך. אנחנו לא מתפקדים, אין פוקוס, אנחנו עייפים, אנחנו עצבנים, אנחנו אוכלים יותר מדי, אנחנו צועקים על הילדים, אנחנו פשוט לא מתפקדים, כי אנחנו עייפים, הגוף צריך את זה. עכשיו, אם את עוקבת אחרי מספיק זמן, אז את יודעת שאני מדברת על העניין הזה של להיות מודעים לגוף, בין שאר דברים, אני מדברת על זה בתוכנית שלי כמובן, ובעניין הזה של המודעות לגוף, אני רוצה להזכיר את העניין הזה של העייפות. של פשוט להקשיב לגוף מתי הוא עייף ולתת לו לנוח, רבותיי. לרחם עליו קצת, לתת לו לנוח. זה חשוב, זה חשוב, זה חשוב, זה חשוב. עכשיו, למה אני אומרת את הסרט? למה אני מספרת לך את זה דווקא עכשיו? כי מצאתי את עצמי בתקופה האחרונה, קצת נפלתי לרחמים עצמיים האמת, כי היה איזשהו משהו בחיים שלי שככה הייתה הפתעה שהייתה לא נעימה מצד אחד, אבל מצד שני זה הייתה ברכה מעין כמוה. ואמרתי לעצמי, אוקיי, אני לוקחת את הזמן ואני נותנת לעצמי ככה איזה כמה ימים להתרגל למצב החדש ולברך אותו ולקבל אותו ככה באמת עם כל הטוב שלו. ואני מוצאת שכמה ימים האלה פשוט התרבו והצטברו והם הפכו לכמה שבועות. ואומנם יש לי תאריך יעד, אני הקצבתי לי עד סוף החודש הזה, שזה עוד שבועיים, להתבחבש ולהתבחבש עם עצמי בעניין הזה. אבל העניין הזה של שעות שינה חשוב, ואני צריכה להזכיר לעצמי, אילנית, בבקשה, לכי לישון בזמן, בבקשה, אל תמרחי את הערב יותר מדי, תני לעצמך לנוח כמו שצריך, את זקוקה לזה, הילדים שלך זקוקים לזה, וזהו, ביי.